בוקר טוב, מה נשמע? אז היום זה היום הראשון שחלק מהילדים שלי חזרו למסגרות. אנחנו עדיין אצל ההורים שלי, כבר רצינו לחזור, ואז נזכרנו שאנחנו גרים בסביבה יחסית עוינת, וגם אין לנו מרחב מוגן נורמלי. זה ידענו, אבל אמרנו טוב, כבר נחזיר למסגרות וזה. קיצור, החלטנו להישאר אצל ההורים ולהסיע למסגרות. אז עכשיו אני חוזרת בעצם שעה 8:45 בערך. בואי, אני עוצרת לקנות לחם במאפייה שאמא שלי ביקשה, ורחל שירה נשארה איתי פה איתנו. ובעצם יצא מצב שאני בעצם עדיין עם יוסף בבית, שזה טוב, זה כיף, כי ממש לא רציתי להכניס אותו למעון בגיל כזה קטן. בעצם אין לי עבודה עכשיו. וגם תגידי שאין לו גננת. וגם אין לו גננת, נכון, זה גם משהו אחד שחששתי ממנו. תעצרי לנו. הנה ירוק, בואי נעבור. בדיוק היה לנו רמזור, אז הפסקתי לצלם, ואז עכשיו אנחנו חוזרות. בקיצור, התחלתי להגיד שאני בבית עם יוסף, שזה ממש כיף לי שהוא עדיין איתי, ורחל שירולי לומדת בבית ספר שהוא ממוקם מבחינה אסטרטגית, ממש בתוך כן צרעות של אתם מבינות. ואנחנו ממש לא רגועים עם זה. בעיקרון היא נוסעת בהסעה, כבר הייתי מוכנה להסיע אותה באוטו, ובעלי אמר תקשיב, אני לא רגוע, הוסיפו חברת אבטחה בתשלום וזה, ועדיין אנחנו לא רגועים. נראה מה נעשה. בינתיים זה לא ממש משפיע עליה, אולי קצת מתגעגעת לחברות ולשגרה, אבל בגדול מבחינה לימודית אנחנו עושות הכל בבית וזה, והיא סבבה עם זה. ונראה כל יום נראה איך אנחנו מתקדמים, וקצת שגרה. בוקר טוב. עד כמה שהבוקר הזה יכול להיות טוב. היום בבוקר בעצם התעוררנו לידיעה שעוד 9 חיילים שלנו נהרגו בקרב, שמקום דמם. הם יצאו לקרב, ילדים בני 19, 20, להגן עלינו, להציל אותנו, והלב שלי לא יכול להכיל יותר. קשה לי לשמוע על עוד שמות, בעיקר של צעירים שנהרגים. אני מכינה פה ארוחת בוקר, אני אצל ההורים שלי. היום רק רחל שירה נשארה איתי בבית, בעצם כמו אתמול. מה קורה עם יוספיק? בוא, אני אביא לו מוצץ. כמובן שמקבלים פרספקטיבה על החיים, וקושי זה דבר מאוד, אבל אני חווה מורכבות, אני אגיד ככה, לא קשה לי, חווה מורכבות כבר שבעצם רחל שירה בבית מיום כיפור. מיום כיפור היה הרי גשר עד סוכות, גשר לא ברור של אמצע החיים, היה גשר, ומאז היא בעצם בבית, והיא ילדה שמאוד מאוד חייבת שגרה. זאת אומרת, האמת שעכשיו זה יותר טוב, אבל אנחנו מתחילים פה. הנה, מצוינה רגע לחלום. לולי, תני לו מאמי מוצאת. כשהייתה קטנה, היה לה הרבה יותר קשה להשיג את עצמה לבד. זה היה ממש כל פעם אמא משעמם לי, מה נעשה עכשיו, מה עושים היום, מה פה שם. זה היה הרבה יותר כאילו מוכח, היה לה הרבה יותר קשה למצוא משחקים שהיא משחקת כזה עם עצמה ומעסיקה את עצמה. עכשיו זה הרבה יותר טוב, אבל עדיין כמה כבר אפשר בעצם מיום כיפור, כבר כמעט חודשיים בבית. כמובן שהיה חגים, משפחה, ונסענו וטיינו וזה. ועכשיו במיוחד כבר יום שני שהחיות שלה לא פה. וקיצור,
זה ממש, גם היא לא רוצה, כשיש אלטרנטיבה נגיד של מחשב בבית, או סתם לצייר אפילו. היא לא רוצה לעשות דברים של לימודים, שאני מנסה. מה, הוא לא רוצה מוצץ, מאמי? טוב, אני באה. לא מסתכל שם בסוף. אז הולכת להציג את המצב. כרגע אני אכתוב פה את האבוקדואים. יופי, חשבתי שחיביתי את החריטה והשארתי את הדלקת ונשרפה לי. בקיצור, כבר משעמם. ואני ממש לא יודעת מה לעשות עם בית ספר, לשלוח אותה כל יום, ומה ואיך. פשוט מצד אחד כיף לי שאני איתו בבית, מצד שני בא לי כבר שהכל ייגמר. בוקר טוב. אתמול עצרתי באיזשהו שלב, אני אפילו לא זוכרת באיזה שלב עצרתי לצלם, אני כמעט בטוחה. נכנסה לי שיחה וזה מפסיק לצלם כשיש שיחה נכנסת. אם אתם שואלות מה זה היופי הזה, אתמול הלכתי לישון עם מסקרה. יש לי קטע שאני סופר עייפה. אני מתעייפת במהלך הימים. זאת אומרת, בעצם רק עכשיו חזרו חלקית למסגרות, אז זה הרבה יותר טוב. יש לי כאילו בבוקר טיפה זמן בשבילי, אני רק עם רחל, שירה ויוסף. אבל בימים האלה, שכולם היו בבית, כל היום זה היה סופר אינטנסיבי. ואז פשוט בלילות, כשכולם היו נרדמים, ויוסף היה נרדם נגיד 11 כזה, 11:30 אפילו לפעמים יותר מאוחר, הייתי חייבת את הזמן שלי לשבת בשקט, שאני מרגישה כאילו שאני בשקט שלי, אף אחד לא מפריע לי, ואז הייתי הולכת לישון סופר מאוחר בגלל זה, במקום בשנייה שכולם נרדמים ללכת לישון גם. אבל אז אין לי שנייה לעצמי גם במהלך היום. אז הלופ הזה בין להיות קצת פחות עייפה לבין טיפה זמן לעצמי. זהו, אני חושבת שאנחנו נחזור הביתה בשבוע הבא בעזרת השם, שהכל יהיה בסדר. נחזור קצת יותר לשגרה, אולי אפילו אחרי שירה. תחזור קצת לבית ספר, כי אי אפשר לדעת כמה זמן הדברים האלה ייקחו. וצריך קצת שגרה. אני ממש מחכה לחזור לשגרה, שאני יכולה לחזור לתזונה נורמלית. לא מצפה עכשיו לרדת את כל העודפים שלי, אבל לפחות קצת שגרה של תזונה. אני אוכלת בסטרס כאילו אני לא יודעת מה. מין אכילה רגשית כזאת שלא נגמרת. כמה זמן לא צילמתי. האמת מלא זמן לא צילמתי, ואני רואה שתכף הולך להיגמר לי המקום, אז כנראה כן צילמתי, ואני לא זוכרת. מה קורה? חבר'ה, מה קורה? אנחנו חזרה בבית, אני פה באוטו, חניתי אחרי כל ההסעות של הבוקר, חברת הסעות אני. מה שקורה כרגע, אני לא חוזרת לעבודה, בגלל המצב, אז המשרד עובד במתכונת מצומצמת, ואני בינתיים נשארתי עם יוסף בבית, שזה ברכה, ברוך השם, שאני יכולה להישאר איתו עוד בבית. כבר בין 5.5 חודשים, ברוך השם הוא כבר זוחל יחסית וכבר מתחיל לטעום, אז ככה אני מעדיפה להכניס למעון כבר כשילד טיפה עושה דברים יותר לבד, טיפה מתקשר, שהוא לא תלוי רק בחלב אם, שאמא לא מספיקה לשאוב או משהו, אז הן כבר יכולות לתת לו אוכל, אז אני כבר מכינה אותו לקראת זה, בעזרת השם שכשאני אחזור לעבודה, אני לא יודעת מתי זה יהיה, בינתיים עם כל המצב, אבל ככה, ברוך השם, באמת, הלוואי שזה לא היה בנסיבות האלה, של מלחמה, אבל ברוך השם שאני זוכה להיות איתו עוד קצת בבית. הבית שלנו הפוך. אחת הסיבות שבאמת היה לי ככה קשה לחזור הביתה, גם המצב, בלילה לא הצלחתי לישון בכלל, יש לנו פה שכנים בני דודים, משפחה אחת, הבן שלהם ממש כאילו הסיע פעם מחבל לאיזה פיגוע ממש מוכר, אני לא זוכרת מה זה היה, בעלי אמר לי ואמרתי מה, אני בהלם, ישב במעצר וחזר והתפרע פה בעיר תחתית בשומר החומות, וככה אין לנו מה לעשות. אתם רואות, זה קצה של ההר,
אז במישור הם פשוט בנו בצורה פיראטית וגרים שם. התלוננו, זה לא עוזר. מעניין שרק יישובים של התנחלויות יכולים לפנות, אבל אנשים שככה בונים פיראטי בעיר זה תקין, מסתבר. אז אנחנו חזרנו הביתה, לקח לי הרבה זמן לחזור, בעצם בעלי לא היה מגויס, ובהתחלה נשארנו כי לא היו מסגרות, ואז ההורים שלי לא עבדו, וכולנו היינו בבית ולא היה לנו ממד. אין לנו ממד, יש לנו בעצם רק מקלט. אמרתי איך כל פעם אם משהו יהיה, בהתחלה הייתה כוננות מאוד גבוהה בצפון. איך אני ארד כל פעם למקלט עם כולם וזה. אז נשארנו. זה היה איזה שבועיים. ואז חזרו המסגרות ואני עוד לא החזרתי כי אני די חששתי. איך ילדים רצים למקלט אם יש זקה, וכאילו, זה מטורף. זה לא ריאלי בעיניי, אלא אם כן לומדים בתוך המרחב המוגן או בתוך הכיתה עצמה. הכיתה או הגן. כי לרוץ זה הרבה יותר מסוכן לפי דעתי אם חלילה מישהו נופל והרימת ילדים תוך דקה להגיע, כמה שלא מתרגלים יש היסטריה, אז כאילו לא רציתי לשלוח. בסוף התרציתי וככה דיברתי עם הגננות והם הסבירו לי, ורחל שירה עוד השארתי בבית כי היא לומדת בכלל בתוך שכונה סופר עוינת, באמת מתסכל אותי המצב הזה של הבית ספר. אני אולי דיברתי על זה פה, בכל אופן ממש מתסכל אותי שאני לא יכולה פשוט לשלוח את הבת שלי לבית ספר כמו שאני למדתי מתחת לבית. אז בסדר, לא מתחת לבית, אני מוכנה להוסיע אותה בתוך השכונה, אבל אין מענה הולם כרגע, מה שקורה. יש לנו בית ספר דתי, אבל מעורב בנים בנות. אני לא יודעת אם אנחנו מוכנים לזה, כאילו, אבל למרות טוב, אני לא יודעת מה יהיה בהמשך, זה כבר שיח אחר. כל מה שהתכוונתי להגיד זה שמשכנו את הזמן שהיינו אצל ההורים. ההורים שלי הצדיקים שערכו אותנו ברוחב לב וסבלו את כל הבלגן שלנו והכל. פשוט כי אני הבנתי שאני לא אוהבת את הבית שלי. כאילו, הוא קטן וצפוף לנו ברמות, ואתמול אני הבנתי למה. אני מיינתי את הבגדים של הבנים, לראות מה חסר, מה אני צריכה להשלים להם לחורף. אני גם מגיעה לבנות, אבל בינתיים עשיתי לבנים, כי ממש הגעתי למצב שאצל ההורים שלי כל הבגדי קיץ כבר היו קטנים עליהם, וגם מתחיל להתקרר. אז עשיתי מיון, כל הסלון, ועכשיו זה סדר, כן? בגיגית אחת של כביסה יש בגדי חורף של יוסף שאני צריכה לסדר בשידה. כבר הוצאתי את כל הבגדי קיץ, מיינתי. חלק למסירה שמתי בשקית. חלק מה שאני רוצה לשמור בשקית אחרת. כל זה נמצא בסלון. הבגדים של מאיר, כנל. ופשוט כל הסלון זה נראה מפוצץ בלגן. עוד לא סיימתי לפרוק את כל מה שהרזנו. בעצם לא היינו כמעט חודשיים בבית. מסוכות בעצם שנסענו. היינו אצל חמותי ואז להורים שלי ומשם נשארנו כל הזמן הזה בעצם. ואי אפשר לדרוך. אין מקום לדרוך בבית. ואתמול יוסף כבר זוחל, אמרתי לכם, אז אני שמה אותו על משטח. והוא יוצא מהמשטח וצריך להקפיד שלא יהיה כלום על הרצפה. אז אתמול ניסיתי רק לסדר, כאילו לא לעשות ניקיון, כי עשיתי ניקיון לפני שיצאנו יחסית טוב, אלא לסדר שלא היו דברים קטנים, אתם יודעים, גוזרות, נופל להם על הרצפה, איזשהו משחק קטן, איזה משהו, כי זה סופר מסוכן. והייתי צריכה להרים הכל מהרצפה, לפנות מקום, לעשות עם הדייסון, וכל זה עם בבית, ופשוט הבנתי כמה זה לא פינוק, אלא זה באמת הכרחי, במיוחד שאנחנו כל היום בבית, אנחנו לא יוצאים משום מקום, חוץ מחוגים. אני באמת מזכירה לעצמי שאני צריכה לטפל היום בעניין של חוגים. אני מאוד מאוד קיוויתי שהבלט שהם הלכו שנה שעברה, המורה אמרה שהיא פותחת כאילו קבוצות בעצם שיוצא לכל הגילאים, וזה מעולה, זה סוגר לי פינה, במתחם של הבלט למטה יש גינה והוא מתחם סגור, ואז אני יכולה ממש ללכת עם כל הילדים, ובזמן שהם עושות משמרות על הבלט, אחת יוצאת, אחת נכנסת, להיות איתם למטה. אבל בסוף יש רק קבוצה לגיל של נעמי, ואני צריכה למצוא להם יום אחר, לחוג אחר, לרחל שירה ולשרה, ואני צריכה לראות איך לעשות את זה, כי החוג של נעמי יוצא בול בשעה של מנחה וערבית עכשיו, מ5:45. כאילו, ערבית כבר יותר. בכל אופן, אני לא יכולה להשאיר ילדים בבית, אני צריך לקחת את כולם, ואני לא צריך לעשות את זה. בקיצור, זה המקום היחיד שאנחנו יוצאים אליו. וזה חידד אצלנו כמה אנחנו כבר רוצים לעבור מכאן, שזה לא מתאים לנו כרגע לצרכים שלנו. וזה קשה כל הזמן להיות בבית, שכל הזמן צריך לסדר אותו כדי להרגיש בנוח בו. כאילו, הוא עמוס נורא. לא בגלל עומס של דברים,
אני ממש משתדלת כל הזמן להיפטר, להעיף, למיין, לתרום, למסור, דברים שאני לא משתמשת בהם. ובאמת עשיתי את הסדר הזה כדי באמת לדעת מה חסר לי, כי מסרו לי משנים קודמות מיליון שקיות, ורציתי למיין לדעת בדיוק מה חסר לי. וראיתי, עשיתי רשימה. אני באמת לא רוצה לקנות סתם דברים מיותרים, לכן אני עושה את הסדר הזה, ואני מגלה הכל אצלי בשקיות ואקום, ואני מגלה כמה יש שם, כמויות מטורפות. פשוט, באמת, אני אומרת לכם שאני כל הזמן מסדרת, מנסה למיין, מנסה לעשות שהבית יהיה מסודר, שיהיה פרקטי. זאת אומרת, כמה שיותר מקומות אחסון, כמה שיותר להעיף דברים שלא באמת משתמשים. פשוט באמת, ברוך השם שיש לנו דירה ויש לנו בית, כן? זאת אומרת, אני יושבת פה ומספרת לכם בזמן שמשפחות גרות בבתי מלון ומתארחות בבתי הערכה ואין להם בית, נשרף או נפגע או הם לא יכולים לחזור בגלל איומים כאלה ואחרים. אז ברוך השם על מה שיש, אבל אנחנו ממשיכים את החיים ואנחנו צריכים לחשוב פרקטית מה לעשות, ובאמת אנחנו בפלונטר, ממש מתפעלת להשם שייתן לנו עצה נכונה, מה לעשות, לאן להתקדם. ואתם זוכרות את הסיפור עם הצבא של בעלי, שהוא היה אמור להתגייס ואז בסוף פטור על רקע רפואי, אז דחו לו את הגיוס בעצם, כל פעם דחו לו בכמה חודשים, ופשוט מסרבים לתת לו פטור למרות שמגיע לו פטור. הם פשוט עצבניים עליו, הוא פשוט פספס תאריך גיוס אחד. מצחיק, הוא אמר לי, אני לא קיבלתי פטור, אז מה לי להתייצב, אבל ברגע שהוא בעצם השתמט פעם אחת, אז זהו, אז הם לא מוכנים לבוא לקראתו בכל מיני דברים, וכנראה שהוא יצטרך להתגייס עכשיו, שזה מעולה, כאילו באמת, שיתרום את מה שהוא יכול. פשוט מה שחשבנו אז זה שבאמת עדיף לו לשבת וללמוד תורה מאשר מה שהוא יכול לתת בצבא, כי הוא פשוט, יש לו פרופיל נמוך והוא סובל מכאבים שאין להם כל כך טיפול, שהוא צריך פעם בכמה זמן ללכת ולשכב. בקיצור, עדיף לצבא לתת לו פטור מאשר כאילו לחייל אותו, אבל לגייס אותו. אבל בסדר, כאילו אם ככה הקדוש ברוך הוא רוצה, מעולה, כאילו יעשה, חוץ מזה מה רע בבעל לי מדים קצת. סתם, אני מתה על מדים. אני כל כך אוהבת את החיילים שלנו, וואי, אני כל כך אוהבת אותם, שהשם ישמור עליהם באמת, באמת, באמת. אמן, ישלח ברכה לכל החיילים, ישלח דעת ותבונה למחליטי ההחלטות ולמנהיגים של העם שלנו, לעשות את ההחלטה הנכונה, ההחלטה של דעת תורה, שיודעת איך צריך להתנהג באמת. זהו, אז מה שאני רוצה לעשות היום בעצם, אני רוצה לאפס את כל הדברים שהבאנו, כמה שנצליח לעלות מהבית. אמורות להגיע קניות. אתמול עשינו קנייה קטנה ביאן גודלי, יאן גודלים עושים בערך תוך חצי שעה משלוח, אז עשיתי קנייה קטנה, כי הדברים שם בעיקרון יותר יקרים. אז קניתי ממש קצת דברים שיהיה לנו אתמול חזרנו בצהריים, שיהיה לנו לאתמול לאכול, ולהיום בבוקר לתת לבנות קצת למסגרות. והיום אמורה להגיע קנייה יותר גדולה, וככה אחרי שסיימתי כבר את הקנייה, ראיתי שחסרים דברים, ועשיתי דרך אתר שאני ממש לא מרוצה שעשיתי דרכו, כי הוא תומך בלהעסיק אויבים שלנו. אני בכוונה לא אומרת פה כדי שלא יהיה שיימינג, אבל אין מה לעשות, זול פי 2 מכל מקום אחר, ולצערי הרב אין לי כרגע את הפריבילגיה לשלם פי 2 על המשפחה שלי. ברוך השם אנחנו עושים קניות מטורפות כדי לתמוך בזה, כי בסופו של דבר השליחים הם בכל החברות אותם שליחים. אז אג'נדה שונה או לא, בסופו של דבר כולם מעסיקים אותם, כי הם עובדים בתת תנאים ובאמת במשכורת כלום. וזהו, מתפללת להשם להחלטות טובות, מתפללת להשם על דברים טובים לעם ישראל, מתפללת להשם שייתן לי כוח לחזור לשגרה של אוכל, כי אני לפי דעתי שוקלת יותר ממה ששקלתי בסוף ההיריון, שזה היה שיא השיאים שאי פעם הייתי בו. ואמרתי, טוב, מפה יש רק לאן לרדת, וזה לא נכון, מסתבר שתמיד יש לאן לעלות. ובמקרה הזה זה לא טוב. טוב, זה כבר נושא אחר לסרטון שלם. ואולי אני אסע לעשות את ההשלמות שאני רוצה עם חברה שלי. אני צריכה להכין צהריים, לחזור קצת לקצב של בית, כביסות, תתתה. לא הייתי מתעסקת בקניות וכביסות בכלל,
כן הייתי מבשלת אצל ההורים שלי. מה זה לא הייתי מתעסקת? כאילו הייתי מקפלת מדי פעם ומפזרת למקום. אבא שלי בעיקר היה על זה. בלילה היה מפעיל מכונה, היה לו סדר. בלילה היה מפעיל מכונה לפני השינה. בבוקר קם, תולה, מייבש, חוזר מהעבודה, מקפל, מכניס עוד מכונה. היה לו סדר כזה. אבא שלי התותח. זהו, וזהו, וזהו, וזהו. ורק שנשמע בשורות טובות ודברים טובים בעזרת השם, ואני מקווה שאני אצליח לחזור לייצר סרטונים בצורה מסודרת שעולים בקצב הגיוני ולא 3 חודשים אחרי שצולמו. אמרתי אני חייבת להראות לכם איך הבית נראה, אוקיי? עכשיו שתבינו, אמרתי לכם לפני שיצאנו הכל היה מסודר נקי, כאילו היה סל של כביסה לא מקופלת, משהו כזה. תראו, זה סבבה נעליים, תמיד יש לנו חלק מהנעליים בחוץ. מזוודה ריקה, פה היה הספרים של בעלי. פה תינוק חמוד, יוספי. שלום יוספוק. בעצם זה נראה לי פעם ראשונה שאתם רואות אותו ככה כמו שצריך. מזוודה שאני צריכה לסדר. מאיר אכל פה על הרצפה. קורנפלקס שנייה לפני שיצאנו, צריכה לסדר. שימו לב, זה בגדים, דברים שאני צריכה למיין, אוקיי? ככה. משחק מטופש, ערכת יצירה, אני כל כך מצטערת שקניתי את זה. מכינים עם זה תיק, הנה אתם רואות, אתם מכינות תיק חמוד קטן, זה יוצא יפה, אבל זה כזה, שם יעזור. תראו, זה בגדים שאני צריכה לסדר של יוסף לחורף. זה בגדים למסירה. פה זה הפינה שאמרתי לכם שיוסף משחק. זה כביסה נקייה שצריך לסדר במקום. כל זה בגדים ליוסף. וזה בגדים למאיר. זה אני צריכה להחזיר לוואקום, זה עדיין גדול עליו. זה קיץ ליוסף לשנה הבאה, מה שהיה של מאיר. וזה של מאיר עכשיו. הבנתם? הכל מסודר. כאילו אני רק צריכה לשים במקומות. אבל אין מקום לזוז. אתם מבינות? חלק אמרו לי, למה לא שמנו את הספרייה הזאת בעצם על הקיר הזה, ואז פה היה לנו מקום לפינת אוכל בצורה נורמלית וספה. תשובה, זה היה מכסה את המתג הזה שהוא קריטי, שזה המתג של התריסים שלנו החשמליים, אז זה לא היה אפשרי. וזהו, תקשיבו, אני רק להתחיל את זה עכשיו, אני בסדר לאט לאט בעזרת השם. אני אנסה אולי לעשות מקום אחסון ולצלם לכם איך אני עושה. וגם עד עכשיו בעצם יוסף ישן בעגלה. גם אצל ההורים שלי יש עגלה בדיוק כמו שלנו, דגם יותר חדש, לא בדיוק כמו שלנו הגלגלים, אבל האמבטיה. ואתמול בלילה, היום בבוקר בעצם, כשהוא התעורר כבר ראיתי שזה ממש מסוכן, הוא פשוט התהפך בתוך העגלה מהגב, הוא ישן על הגב, הילד היחיד שלי שאוהב לישון על הגב, על הבטן, והוא כזה התחיל להתיישב, זה ממש מסוכן, אז אני צריכה להחליף אותו ללול, ואז אני צריכה לאחסן את העגלה ולשים אותה, ועוד סדר שצריך לעשות. שפקין! שפקין. ראיתם איזה ילד חמוד עם אוזניים? ילד חמוד עם אוזניים, מי זה? וואי, הוא מה זה אוהב לראות את עצמו במראה? מי זה? מי זה? זה יוסף? כן, יוסף החמוד. יוסף החמוד עם 5 סנטרים כמו אמא שלו. נשיקות. נשיקות לחמוד הזה. דומים? אנחנו דומים. למי הוא הכי דומה? תגידו לי בתגובות. כי הוא כאילו דומה לנעמי, אבל לא ממש. הרבה אומרים לי שהוא שטנץ חדש. נכון? שקשוקי. טוב, אז בוקר טוב. עכשיו היום שאחרי. עדיין, כאילו, אתמול קצת כזה סידרתי, לא ממש סיימתי. וממש, אני ממש מצטערת. הנה, אני עכשיו פתחתי את המצלמה כדי לצלם, אבל אני מתחילה לצלם ואני רואה שעדיין אין לי מספיק זמן של צילום. והיום יש לי עוד טיפול, כן, המוח שלי, טיפול שיניים עם נעמי, אז יש לי ממש זמן ספור, יש לי בערך 1.5 שעה של לעשות סדר בבית.
ואני חייבת, כי יש לי היום בערב קלה שמגיעה ללמוד איתי פה. עד עכשיו היינו אצל ההורים, אז אחותי תרמה לי את החדר שלה, יש לה חדר מהמם, והיא כזה שומרת אותו מסודר ונקי ומעוצב ומריח טוב. קטע כזה, כשאין ילדים. סתם, יש גם כאלה שמצליחות לעשות את זה אחרי ילדים, שפו, משתחווה. איזה קטע, תקשיבו. אני לא מצליחה לעצור את עצמי, ואני פשוט רבה עם כל מיני תומכי פלסטין באינסטגרם, עונה תגובות וזה. עכשיו, מרוב עצבים אני מקלידה מהר, גם בעברית יש את הבעיה הזאת, מי שמכיר אותי יודע שיש את הבעיה הזאת שאני מקלידה מהר, ואז יש לי מלא שגיאות כתיב, כאילו של, לא של שפה, אלא של שגיאות מקלדת. פה יש לי גם שגיאות כתיב, למרות שאני מורה באנגלית, אני משתמשת במילים גבוהות שאין לי כוח ללכת לבדוק בדיוק אם זה A או E, דברים שלא משתמשים ביום יום. אז אני בטוחה שיש לי גם שגיאות כתיב נורמליות, כאילו שגיאות כתיב של שפה, של דקדוק. אני פשוט רבה עם אנשים, ואני לא מסוגלת לראות את השקרים האלה, ואני כל פעם כועסת על עצמי שאני עושה את זה, כי תראי, לא תשכנעי אותם. ואז אני אומרת, טוב, אז לפחות שיהיה בפוסט במקום כל הזמן דגלי פלסטין, שיהיה גם תמיכה בישראל. ואז זה דפוק, כי זה רק מקדם את הפוסט. כי בזמן שאני כותבת את התגובה, כאילו אני צופה עוד פעם ועוד פעם בסרטון. אז עולות כמות הצפיות, עולות כמות התגובות והמעורבות בפוסט הזה. אז כנראה שזה פוסט רלוונטי, אז האלגוריתם מזהה אותו יותר. אז זה נפלא רק יותר גרוע. אתם מבינות מה אני אומרת? אבל אני לא מסוגלת לראות את השטויות האלה, ופשוט מגיבה להם, והם כל הזמן כועסים עליי. אני עכשיו בדיוק ראיתי התראה קפצה. מי שאפילו רבה איתי, באה אליי לפרטי, התחילה לריב איתי. מרוב שלא היה לי כוח אליה, באיזשהו שלב חסמתי אותה, כי ראיתי שפשוט אני כל הזמן עונה לה, במקום להיות עם הילדים בבית, עונה לה למפגרת הזאת. סליחה שאני מדברת ככה, מחילה. אז זהו, אני מבטיחה שאני פה, אני לא יודעת מתי אני עורכת את זה בכלל, הלוואי שלא תעזבו אותי, אני מה זה אוהבת את היוטיוב, ואני מתה כבר לחזור לזה באמת, אבל יצא שכאילו גם חזרנו לשקרה עכשיו, ומים יש לי טיפולים לנעמי, ובעצם לא יוצא לי יותר מדי זמן שאני כאילו לבד. עכשיו יוסף ישן בחסד, באמת אתמול הוא לא רצה לרדת מהידיים, זה היה פשוט מתסכל. בבית של אמא שלי יש לנו בדיוק משטח כזה, והוא היה משחק ממש יפה, כי יש סלון ענק, ואז כולנו היינו בסלון, ונראה לי הוא פשוט היה רואה אותנו. פה, אם אני שמה את זה פה, זה תופס את כל הבית, אתם רואות? אז אני פשוט שמה את זה פה, על הרצפה, בין הספה לחלון, אבל אז הוא פשוט לא רואה אף אחד מאיתנו, ולפי דעתי הוא מפחד, ואז הוא כאילו, בשנייה שאני מניחה אותו, מתחיל לצרוח. קיצור, הבנתם אותי? אז אתם יודעות מה? אולי אני כן אנסה שנייה להעביר. טוב, לא יודעת, נראה, גם אין לי סוללה לצלם. אין לי סוללה. נעשה את זה פעם אחרת, אני מבטיחה לכם בעזרת השם, סרטון ניקיון ומיון וסדר ותתי ותתה. בסדר? יאללה, אוהבת אתכם. מי שלא דואגת להביא בגדי החלפה לבן שלה לגן, תקבל אותו בבגדים לא קשורים, חולצה שגדולה. מישהו יעצור אותי מלענות לפלסטינים כל היום. תקשיבו. אני חייבת עזרה, באמת, אני באמת במצב שאני חייבת עזרה. אני פשוט יושבת באינסטגרם, נתקלת בפוסטים שתומכים בפרי פלסטיין, מתעצבנת, מגיבה בעד ישראל, מתחילה להתווכח עם אנשים, חוסמת אותם על הפוסטים עם הסברה ישראלית, שזה מיותר, אימא'לה. למה לא מצליחה להכניס לעצמי לראש, זה מיותר. זה לא עוזר, הם לא מקשיבים, מלא, חבל על הלקוחות שלי באמת, אבל זה כן מעלה את החשיפה של הערוץ שלי, כאילו לא של הערוץ, בעצם של העמוד אינסטגרם שלי, כי אז אנשים באים, רואים, מגיבים, תתה, אבל זה לא שווה את זה. אני באמת, תקשיבו, השעה עכשיו 9:35, מאז ששלחתי את הילדים לגנים 7:45, פשוט חיליתי את זמני על זה כמעט שעתיים, אני כל כך מתביישת אפילו שאני אומרת את זה, כי זה עושה לי רע בנפש, זה התמכרות, זה חסר תועלת, זה לא בריא, זה כל הדברים, ואני פשוט עושה את זה, אז אני פשוט קמתי, אמרתי אני חייבת לצלם, חייבת להתחיל להניע את עצמי לפעולה. זהו, היום גשם, סוף סוף, אז אין לי ברירה ואני חייבת לסדר את הארונות של הבנות. גיליתי חסרים לי מלא דברים, ואני לא יכולה לקנות, ברוך השם שזה הדברים שצריך לקנות, אבל לא יכולה לקנות כל כך הרבה. וקיצור, מנסה לקבץ מגפי גשם, לנעמי חסר לי ולמאיר. נעמי, חשבתי שהיא תישאר באותה מידה, אבל עשתה ממש קפיצת גדילה, וקיצור, ברוך השם, אני צריכה בשבילה מגפיים, וקיצור, ועשיתי כבר השלמות של הזמנות ודברים, אז אני רוצה
עשיתי כבר את הבגדים של הבנים, סידרתי, של מאיר ויוסף, ראיתי מה חסר לי, בעיקר רק למאיר בעצם, כי ליוסף כל הבגדים של מאיר פשוט עברו אליו, שהוא לבש בחורף של שנה שעברה, אז כאילו הכל ממש ממוין טוב. ולבנות אני צריכה לעשות סדר ולסיים פה כזה כביסות, חזרנו מחמותי שהיינו שם בשבת, אז אני צריכה לפרוק הכל ולסדר ולארגן, ככה אני רוצה להתחיל את השבוע מסודר ומאורגן. סוף שבוע שעבר עשיתי פה ניקיון טוב, אז אני רוצה לשמר את זה, וזהו, אני הייתי מצלמת לכם, אבל האמת שזה כאילו פשוט עכשיו יהיה בעיקר מיון של בגדים של חורף. אני שונאת לעשות את זה, אימא'לה כמה שאני שונאת את זה. זה לא נגמר גם בדרך כלל. אז כשיהיה לי משהו יותר מעניין ככה, אז אני אצלם. בוקר טוב. עד כמה, שוב, שהבקרים יכולים להיות טובים. אני סוגרת את הדלת. יוסף נרדם בזמן מה זה לא טוב, מסכן רע גמור. ואני צריכה לצאת עוד 10 דקות איתו לטיפת חלב. תור שכאילו היה אמור להיות ממזמן. וזה היה כשעוד היינו אצל ההורים שלי, והוא התפספס, ועד שקבעתי וביטלתי והעברתי קיצור, אני לא רוצה לפספס. תקשיבו, אני הולכת להכין לעצמי כוס קפה בכוסות המדהימות האלה שאחותי קנתה לי לראש השנה. יש לי בעיה, אני לא יכולה לשתות מכוסות אבות. בגלל זה אני גם הרבה פעמים שותה מחד פעמי, כי זה דק. אתם מבינות מה אני אומרת? וזה כוס זכוכית מושלמת. זה גם זכוכית, היא סופר קלה והיא דקה. אז אם אתם גם אוהבות כמוני, תחפשו את זה, היא קנתה לי את זה ב-B של שופרסל. שנייה, חסר פה מים במכונה. בקיצור, היה לנו פה יום אחד לפני יומיים, שהעירייה הודיעה, רשות המים, כאילו של עיריית חיפה, הודיעה שבכל חיפה אסור לשתות מים שהם לא מורתחים, גם אם זה מבר מים. אז מי ששותה כאילו מים מינרליים מבקבוקים, סבבה, כי זה מבקבוק, אבל כל מי שכאילו לא, הייתי צריכה להרתיח את כל המים, ואז כאילו הייתי צריכה איכשהו לקרר אותם, והרתחתי בסירים, בקיצור. אז היום הודיעו, אני קראתי, שהממשלה החליטה לעשות את העסקה של החטופים. עכשיו, אני ממש מרגישה כל כך חלוקה לגבי זה. אני אגיד לכם מה, קודם כל, ברור שאני כל כך רוצה שכל החטופים יחזרו הביתה לשם, באמת. אין מישהו שאני מכירה במעגל ראשון, או אפילו שני או אפילו שלישי, האמת של מכרים. אני לא מכירה אנשים פרטיים, כאילו, לא את השמות, אבל לא יכולה להגיד שאני מכירה. מישהו ספציפית. אבל כמובן שכולם זה עם ישראל. ממש סליחה, אני כל שנייה עוצרת, בטח בעריכה אני מורידה את זה, אבל אני עוצרת כל שנייה כדי לדבר. בקיצור, אני לא מכירה, אבל כל כך הלב שלי כואב, כאילו, תקשיבו, אתם מה, לא למדתם? אסור לעשות עסקאות עם האויב הזה, צריכים לחסל אותם, צריכים לגמור אותם. עסקה של בעד 50 חטופים, שאף אחד לא יודע באיזה מצב, באמת, הלוואי שכולם בחיים, אבל באמת, כאילו 140 נשים ועוד חטופים שמתחת לגיל 18, כאילו זה שמתחת לגיל 18 זה הופך את הרצח שהם עשו לפחות נורא. אני לא מצליחה להבין את החשיבה הזאת, וזה ברור, זאת אומרת זה מוכח שמשחררים את החטופים האלה, את האסירים האלה, הם חוזרים לעשות פיגועים, מובטח. אז כאילו, תשאלו אותי מה לעשות, אני באמת, אין לי פתרון, אין לי הצעה אחרת. וכמובן שכל יום שעובר זה נורא, אבל אני לא איש צבא, ואני לא פוליטיקאית, ואני לא כלום, אבל
בשכל הישר וההגיוני שלי צריך לגרום להם להתחנן בפנינו שניקח את החטופים האלה שלנו, ושיהיה להם טעם לשמור אותם בחיים. יש דרכים לעשות את זה, אם נפסיק כמובן לחשוב על מה העולם חושב עלינו. וגם לא לסכן את החיילים שלנו שנכנסים לשם כל כך, כמו שמסכנים אותם עכשיו. זהו, סיימתי לעשות רעשים. בקיצור, ממש מדכא אותי כל כך הרבה חיילים נהרגו לנו מאז שנכנסנו לעזה. באמת, אי אפשר לשמוע על זה יותר. כל תמונה שאני רואה, אני מקווה שזה כבר תמונה שראיתי, כדי לא לחשוב שיש באמת עוד חיילים שנרצחים וצעירים ומבוגרים עם ילדים ומשפחות, או אפילו, כאילו מה זה סתם, כל אחד הוא עולם ומלואו, גם מי שהוא לא צעיר ואין לו משפחה. מה אני אגיד לכם? אני הייתי בטוחה שהממשלה שלנו התעוררה. העם בטוח התעורר. העם מבין שאי אפשר להמשיך ככה. הייתי בטוחה שהממשלה שלנו גם קצת תתאפס על עצמה. וראיתי עוד דבר אחד, סליחה שאני מכניסה פה כל כך הרבה פוליטיקה, מי שזה משעמם אותה פשוט תריצו הלאה, אני חייבת להגיב על זה, באמת. אני ראיתי את אשלי שאני מתה עליה, והיא עושה הסברה בעולם, באמת. העלתה פוסט ביום שעשו הצבעה על חוק מוות למחבלים, ואמרה, אני בעד החוק הזה, אבל זה ממש לא הזמן. אז טוב, אשלי לא צופה בזה, אבל מי שכן צופה, זה בול הזמן. זה בדיוק הזמן. אתם לא מבינים? זה העיתוי. כשעושים את העסקה עם המחבלים, אז להחזרת המחבלים, זה הזמן לעיתוי, שיבינו שכדאי להם לא לחזור, אם כבר משחררים אותם, שלא לחזור על הטעויות שהם עושים, כי אנחנו נהרוג אותם פה, למרות שהמוות לא מפחיד אותם, אבל יש הרבה כאלה שהולכים לעשות פיגועים לא מתוך איזשהו אידיאל גדול. וואי, אני כבר חייבת ממש לצאת. אימא'לה, ממש אין לי כוח. אפילו את הקפה לא נראה לי אני אספיק. בקיצור, יש הרבה כאלה שלא הולכים מאידיאל, אלא הולכים מתוך, באמת, אני שמעתי טוב. האמת שזה מעט, אבל עדיין קיימים כאלה נשים, נגיד, שהם מתעללים בהם בבית, ואם הם ירצו להתגרש, יהרגו אותם, אז הם פשוט מעדיפות למות על ידי הצבא, או שלנסות לעשות פיגוע ואז לחיות חיים טובים בכלא. זה מעט, מזהיר. כל מי שנמצא שם רשע מרושע. באמת מגיע לכולם עונש מוות. להם ולמשפחות שלהם, אל תגידו לי, אין חפים מפשע. גם ככה אני מספיקה עצבנית באינסטגרם, רבה כל הזמן עם כל מיני תומכי פלסטין. אז אני אפילו לא מספיקה לשתות קפה, אני אעשה כמה שלוקים ואני אעביר את זה לכוס, ואני פשוט אצטרך להעיר אותו, וזה, מה זה כואב לי הלב עליו באמת.